עוד שלוש של תקשורת עברה עלינו, ועכשיו הזמן לסכם. העיר חיפה העיר שמורכבת מדרבי של כדורגל, דרבי של מפלגות ודרבי של פלאפל בוואדי. זו המקום היחידי בעולם בו תמצא שם של רחובה של סוכנות רכב וכמו כן 102 דוכני שער מצמודים זה לזה, מפוצצים מקיר לקיר. בחיפה נמצא את נמל חיפה המרי ואת הקנים הבאים, המושבה הגרמנית, אוניברסיטת חיפה, טכניון ואיצטדיוני כדורגל וכדורסל המשוכללים ביקום. אומנם חיפה העיר הקטנה ביותר בעולם, בעלת מספר פרסי הנובל הגדול ביותר בכדור הארץ, אך יחד עם זאת זה המקום בו המציאו את מנת השער המשופרת, את הסנדוויץ' בר ואת המקום היחידי בעולם שבקפה גלידה אין קפה ואין גלידה. ראשית נפתח בעברה חשובה, אגף הדוברות וההסברה והפרסום לא סתם נקרא כך, אלא משום שהוא מדברר, מפרסם, מסביר בכל פלטפורמה אפשרית קיימת או כזו שעתידה לקום. עולם התקשורת בישראל של שנת 2012 כבר לא מבוסס על מבט יומן הבוקר והסרט הערבי של שישי בצהריים בערוץ אחד. התקשורת בישראל כבכל העולם הפכה לזירה חסרת גבולות וללא הגדרות ספציפיות. היא הפכה לזירת התגוששות אינסופית בין אינטרסים פוליטיים, ציבוריים, חברתיים, כלכליים ואישיים. אנחנו מדברים על שעון תקשורתי שמתחיל בעיתון, נגרר לרדיו, נמשך באינטרנט, מוסכם בטלוויזיה וחוזר חלילה. מדובר בשום פעילות תקשורתי שנמתח לכל כיוון על ידי רשתות חברתיות. פרטיות ורשת אינטרנט בלתי נגמרת, בלוגים, יוטיוב, פייסבוק, טוויטר ועוד. מדובר בעולם שבו כל ילד עם סמארטפון הוא עיתונאי פוטנציאלי לשדר לכלל העולם ואחותו. בתוך כך נמצאת גם העיר חיפה. שנים שאנשים כאן הורגלו לחשוב שהם נמצאים מעבר להרי החושך, עיר נמל, חברת חשמל ובתי זיקוק שנסגרת בחמש בערב עד לכל התרנגול שבצריכה למחרת. הורגלנו לחשוב שאנחנו מחוץ לזרקורים, שזו עיר סודית, שכל פעילות בה היא חשאית ולא מעניינת את תושבי קרליבך, בואכה יהודה מכבי, ושבעצם אנחנו החצר האחורית של התקשורת בישראל. באגף הדוברות ההסברה והפרסום קבענו בצורה חד משמעית את הקביעה הבלתי ניתנת לערעור. זו עיר מדהימה. רק השנה יצא לכם לקרוא על עיר שעתידה להפוך לברצלונה, שבנותיה מרבדות אותה וחלק מבנותיה אף עזבו אותה. קראנו על העיר התחתית, על יצדון חדש, על היכל חדש ועל פרויקטים תחבורתיים שיעזרו לכתבי המרכז לחצות את נחל חדרה ולהסתובב בעיר. אז למי שמרגיש במצוקה, יש על מי לחוץ, יש גם על מי לסמוך, ואין ספק שגם יש ראש עיר שיודע מה לעשות. ראש עיר חיפה, שהוא בכלל ראש עיר מצטיין לדעתי. וכן קראנו השנה על אומנות תרבות, מחשבים נדלן, עסקים יהדות, התנדבות, ספורט, רווחה, שירות לתושב, אוכל ועוד. השנה היינו החיים ושותפים להוצאתם של כמה ספרים חשובים, 64 כל שנה תמונה, ספר הפסלים והדובדבן שבקצפת, יש מקום בעיר התחתית. וכן, בעידן שהאינטרנט נגיש לכולם ונמצא בכל פינה, גם שם דאגנו להופיע ולהשפיע עם 50 מהדורות עירונית ישירות למיינים, 18,427 תמונות מאירועי העיר שהציפו את הרשת, עם 898 ציוצים בחשבון הטוויטר, עם 621 סרטונים שצילמנו, ערכנו ואלינו לערוץ היוטיוב, המשמש גם את ערוצי התקשורת כמאגר הוידאו הגדול של חיפה, ערוץ אינסטגרם חדש ודף פייסבוק שאף זכה בפרס סוקרטי מטעם מגזין אנשים ומחשבים, ואוטוטו עובר את סף 60,000 אוהדים. את שנת 2012 אנחנו ממדגים כשנת ההגנה על העורף, בעזרנו בהמצאת כיפת ברזל, ובאמצעותה הילדנו מעל ל-100 שאילתות שעתידות היו להפוך לכתבות עוינות. השנה בלטנו גם במגזר. הוצאנו מעל 450 הודעות לתקשורת, יצרנו מעל 50 כתבות יזומות בשפה הערבית, תוך התמקדות בחינוך, פעילות מרכזי הנוער ומעמד האישה, והעברנו 48 מהדורות לאתר פאנט, האתר הכי חזק במגזר. ועכשיו, נעבור לפרסומות. הצבנו והחלפנו 35,000 שלטי חוצות, עיגולדים ושלטים שנפרסו בכל רחבי העיר, פורסמו 1,650 הודעות פרסומת בעיתונים השונים ובשפות השונות, ומעל ל-100 קמפיינים פרסומיים מובילים שעלו בכל מדי אפשרי, טלוויזיה, רדיו, אינטרנט ועיתונים, כדוגמת. במהלך השנה עצרנו שטפים שהובילו לקמפיינים, היינו זמינים, אמינים, מקצועיים, דאגנו למסר אחיד עם כלל חברות הבד, משרדי היחס והעובדים מזוטר ועד מנכ"ל שככולנו בסופו של דבר דוברי הארגון. אז לקראת השנה החדשה, נבקש מכם להמשיך להעביר לנו את הסיפורים של העיר, וביחד נמשיך לבהם את התקשורת הישראלית. של תופיק טובי, שהיה... ג'ינג'י, תפסיק לבלבל את המוח, תעוף לעבודה בבקשה.